זה ממש נורא בקרסומר. היום הייתי רוצה לנסות משהו חדש. אתה שמעת על מבחן רורשך? רורשך? לא. זה מאוד פשוט, אני מראה לך כרטיסיות עם צורות עליהן, ואתה אומר מה אתה רואה. בסדר, אנחנו ננסה? בסדר. יופי. זה עבר הרוויה, עבר המין הנשי, הכוס. וגינה. מה? כוס. כן. כן. זה. כוס. כן. כוס. יופי. כוס. יפה. כוס. כוס. אני מצטערת, זה הפוך. כוס. כוס. רקדנית קנקן. רקדנית מה? כן, הנה הסמלה שלה, הרגליים שלה, וזה הכוס. כוס. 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 איפה? זה הפוך, אבל פה. באזור הזה.